היי, עכשיו הגעת? היי חמוד. מזל טוב, חמה ראשונה. כן, אה? בכל מקרה נבדוק אותך, טוב? תגידי, אב דיבר איתכם, הוא אמר לכם אם הוא מגיע בסוף? זה המכתב האחרון שלו. אני מבקש שתצללו ותניחו חלק ממני במערה שלי בים. ואני מבקש שיואב יהיה שם. אוטו! אוטו! איתי אוטו בלי אורות! אנשים, זה את החיים. חכה 20 שניות את הרוגת. אתה מת! אבל אחלה גלגול נינצ'ה. דווקא אותה רובה ותראה לו, בשביל מה הייתה רב סרן? תעזוב אותי. הוא נכנס מחר ללבנון. פאקינג תראה לו שנייה, הוא בקושי יתאמן! עזוב אותי! די, לא! לכולכם אני שם זין. לכולכם אני שם זין. בסדר. קטן. אבישי! אבישי!